הנה זכינו, ברוך השם, איזה שבת נפלאה. ויצא יעקב מבאר שבע, ואז יעקב אבינו כבר ירד לתוך עמקי הקליפות, לקח 4 אמהות סימנם ברזל, רחל, לאה, בלהה, זלפה, והביא מהם יב שבטים, יב שבטי יה, מהם כל זרע בית ישראל. איזה זכות גדולה. ואז הוא בורח, עוד לפני שבא בנימין, ברגע שנולד יוסף, ויש לו את הכוח להילחם בעשיו, ואז הוא יודע עכשיו יכול לעשות את עשיו אפר. יש לו כוח גדול של יוסף, ואז הוא יוצא מבית לבן, הוא בורח מבית לבן, והוא לקח איתו את האות המיוחד, וככה הוא ברח מבית לבן. איזה פלא פלאות. לבן רדף אחריו, לבסוף עשו גל עדה המצבה הזאת ועד הגל הזה, משעבור לרעה אחד לשני. ולבן שב למקומו, ויעקב אבינו הולך דרכו, ורואים ויעקב אבינו פוגש את המלאכים. איך כתוב שמה? ויפגעו בו מלאכי אלוהים, ראה 2 מחנות, 60 ריבו מלאכים היו איתו, פוגשים בו ביעקב אבינו. פלא פלאות, מלאכי חוץ לארץ מלווים אותו עד ארץ ישראל. עכשיו יורדים בחזרה, באים המלאכים של ארץ ישראל לקבל את פניו. יעקב אבינו שמח מאוד, אבל עכשיו מה עשה לבן הארמי הנוכל הזה? וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. כתוב בספר הכתב והקבלה, בספר הדורות, כשחזר לבן הארמי לביתו, שלח את בנו בעור. הוא בא בזכות יעקב הבן הזה, לא היה לו בנים, היה לו בנות. בנו בעור זה היה בנו של עשיו, אבא של בלעם הרשע. לקח אותו לאיפה? לשעיר, אמר לו בבקשה, שלח אותו ארצה שעיר שדה אדום. תשמע, תלך לעשיו, אח של יעקב, תגיד לו, לקח יעקב כל אשר לי, צאן, בקר, גמלים, עבדים, שפחות, כסף, זהב, לקח לי הכל, מיליונר. קום בהר, לך לקראתו, כי גזולו ממני. אם יש את נפשך, בבקשה תעשה ככה הכל בשבילך, רק אל תשכח שהוא לקח לך את הבכורה, לקח לך את הברכה, יש לך כוח עכשיו, ומהר מהר תקע אותו. זה איזה כוח בשביל עשיו. יש כסף, יש זהב, יש אבנים טובות, יש לו עושר גדול, השם יעשיר אותו. הוא שומע מה זה יש לעולם הזה, 4 אנשים, אומר לו, מספר לו שאין כיופיים בעולם, ויש לו 11 ילדים כבר, וה-12 בדרך, ויש לו בת ודינה שמה. בקיצור, תדע לך, יש לו כל העולמות, יש לו ויש לו ויש לו. טוב, לא מספיק לו, רוצה להפחיד את אמא, את אחותו רבקה. בדרכך שאתה חוזר, תלך לאחותי, אמא שלו, תגיד, תשאלי, עשיו יצא לקראת יעקב להרוג אותו, לקח איתו 400 איש עמו, 400 כוחות טומאה אדירים. איזה פחד נפל על רבקה. שלחה מהעבדים של יצחק איזה 70 איש, 72 אנשים, ללכת ליעקב, להגיד לו, יא עיני, יא רוחי, תדבר עם דברים רכים, תן לו מתנה, אולי ישוב חרונה פה,
למה אשכח גם שניכם ביום אחד? כששמע את זה יעקב ונשא את קולו וקורא לו על אמא. בא יעקב אצל נחל יבוק, רואה מלאכי השם הולכים לקראתו. מה קורה? אומרים לו, אל תדאגו, תלכו אצל עשיו, שולח אתכם אליו. ותלכו תראו מה הוא רוצה. הוא אומר, באנו לחיך אל עשיו, בגור מלך לקראתך, ב400 איש עמו. ובאמת הוא רוצה לעשות נקמה, איזה רוכבי אש יש לו, לבושי ברזל. לקח איתו כוחות טומאה מלמעלה. כוחות אדירים של טומאה. רבותינו אמרו, גם לקח איתו את השם הצילנו, את סמ"ם, את הסמ"ם בפלונית. אמר להם, בואו איתי, בואו איתי. גם אותם לקח. וזה עולה בדיוק כמטריית תרי"ג. להכניע חזק את יעקב, הוא אומר, תראה מצוות שאמרתי, להכניע אותו חזק. מה לא עשה? הוא הביא כל הכוחות הטומאה בשביל לנצח במלחמה הזאת. הוא אומר, אם עכשיו לקחתי אותו, אז לקחנו. אבל רבות מחשבות בלבי, ועצת השם היא תקום, פלא פלאות, פלא פלאות, פלא הבורא יתברך. באו לו, קודם כל שלח להם מלאכים, אבל לקח 160 ריבו מלאכים, אומר להם דחילק, תראו, אתם תלכו לאחי, תפגשו אותו בדרך, תעשו לו קצת הפחדות, שידע לקראת מה הוא בא. טוב, 3 קבוצות של מלאכים באים אליו, רואים אותו, איזה פחד נפל עליו ועל כל האנשים שאיתו. אמר להם, של מי אתם? מה זה של מי אנחנו? רוצים להרביץ אותו, מה זה מכות? אומר, תעזבו אותי, אני נכד של אברהם אבינו. נותנים לו עוד. אני בנו של יצחק, נותנים לו עוד. אמר, אני אח של יעקב. אתה אח של יעקב? תעבור. באים עוד קבוצה, כנ"ל. אני נכד של אברהם, טאפ. אני בנו של יצחק, עוד. אתה אח של יעקב? עבור. זה כבר 3 פעמים כזה, נשאר אותו. אבל יעקב אבינו, הוא מתפחד. הוא רוצה לראות קודם כל מה הוא המצב שלו. יעקב אבינו, הייתי ביום אחר אני חורב וקרח בלילה ותדעת שנתי מעיניי. כל היום אני קשור רק לבורא עולם. יעקב אבינו יש כמותו. כולו של השם יתברך. כל מעשיו לשם שמיים. מה אתה מפחד? ממי? אבל לא סומך על שום דבר. הוא צריך להכין את עצמו ל3 הדברים האלה. לדורון, בתפילה ובמלחמה. הוא מכין את עצמו. דבר ראשון, כשיעקב אבינו וירא והנה סולם מוצב ארצה בראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. למה היו עולים ויורדים? למה רואים את דמותו של יעקב חקוק בכיסא הכבוד. יורדים למטה, רואים זה. עוד פעם, זה לא יכול להיות. עולים למעלה, רואים זה. עוד הפעם. איך זה יכול להיות? צורה של בן אדם חי בעולם התחתון, בעולם הגשמי חקוק למעלה. ואז יעקב אבינו, הצורה שלו חקוקה בכיסא, הוא יודע שאם הצורה שלו חקוקה בכיסא הכבוד, מאירה, אם היא מאירה, הוא מנצח בכל עם ישראל מנצחים. לכן הוא רוצה לראות. כך כתוב במדרש רבה, שלח יעקב מלאכים מהמרום, ממש מלאכים, שלח אותם. אז אומר בספר ילקים חמישאי, בשם בבא סאלי, הוא מסביר את זה, בישראל אבוחצירא,
יעקב אבינו הכין את עצמו גם למלחמה, וחשש שמא יגרום החטא. כשכתוב וירא יעקב, פחד שמא יגרום החטא. אז הלך לראות וישלח יעקב מלאכים לפניו, לראות את הפנים שלו בכיסא הכבוד, רוצה לראות איך הם למעלה, מאירים או לא. אז אמרו לו המלאכים למעלה, באו אליו, אמרו לו, כן, מה זה אור? כל העולם העליון מאיר ממך, איזה זכות יש לך, כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. זה דבר אחד, יישב דעתו. רבותינו אמרו, וישלח יעקב מלאכים ממש. ממש, רבותינו אמרו, זה ראשי תיבות ממצוות שעשה. הלוא המצוות שאדם עושה נבראים מזה מלאכים. כל אחד יש לו את המצוות שלו, יש פרקליטים. ואז הוא שלח אותם, את המלאכים, מלאכים ממש. ממש ממצוות שעשה נבראים מלאכים, שלח אותם יעקב. באופן שיעקב יש מפרשים מלאכים ששליחים. נכון. אבל יש גם כן מלאכים, זה מלאכים ממש. יעקב אבינו לא היה קל לו. לא היה פשוט, זה פשוט לו לדבר עם מלאכים, זה ברגע. הוא היה רוחני. כל המלאכים, איפה עד שיגיעו למעלת יעקב יש להם זמן. הם היו מקנאים מיעקב אבינו. רק מבקש מהם בקשה ישר הם עושים. אמן תחילק. מלאכים ממש. כל המצוות שעשה יש מלאכים. ואל תתפלאו על זה. היה לפני כמה שנים, מה שאני אומר לכם עכשיו זה מעשה שהיה עם רבי ישראל גרוסמן, שם יאריך ימיו בטוב, הרב של מגדל העמק, נכון? אז זה הרב של גרוסמן של מגדל העמק, הוא מספר שהיה לפני כמה שנים בחורה אחת מחיפה יצאה מהבית בליל שבת ונעלמה באזור הכרמל. היה ביני המשפחה שלה רופאים מומחים ולא מכירים בכלל בתורה בכלום. מה שעשו עם המשטרות זה למצוא אותה לא מוצאים. באו לרב גרוסמן, אומרים לו, אולי אתה יכול להגיד לנו לפי המלאכים בקבלה איפה היא? אומר להם, תשמעו, אני לא מתעסק עם זה, אבל בואו ניקח אתכם. יש בבית שען, אז היה הרב לסרי, אני מכיר אותו, הייתי אצלו. היה רבי מאיר אבוחצירא שולח אליו, רבי מחלוף לסרי, בית שען, הוא היה עושה ככה דברים כאלה ממש. אז באו הרב גרוסמן בא אליו, אומר, תשמע כבוד הרב, יש בו עניין פיקוח נפש, צריך להפעיל כל הכוחות. וכו' מדבר איתו, מעניב אותו, אומר לו, זה חייבים. ובני המשפחה הרופאים כולם עומדים שם, לקח כוס, מילא אותה מים ושמן, כתב משהו על קלף, מניח את הכוס על הקלף, ואז ביקש להביא ילד פחות מגיל 7, שהוא טהור, הביאו את הילד ורבי מחלוף יושב והילד מולו. אומר להם, אתם תשבו מאחור. אומר להם, לא להסתכל אבל בכוס, רק הילד. אומר להם, מה אתה? אמרו לו, מה אתה עושה? אומר, אני מביא מלאכים. ורק הילד יכול לדבר איתם, והם יגידו לו מה הם רואים. טוב. שאל אחד מקרובי המשפחה, תגיד לי, יש לך בכיס איזה משהו? שים את היד שלך בכיס. אומר, כן, טוב, שים. תגידי, מה השם שלך? אומר, לוחש לאותם המלאכים, אומר, אני משביע עליכם, תגידו לי, בספר תורה, תגידו לי, מה, הוא רוצה לדעת שהם מדברים אמת, לא תמיד הם מדברים אמת. הם יכולים להתל, לעשות צחוק מהבן אדם. הוא אומר, מי אתה שאתה תגיד לנו, תשביע אותנו? אז הוא שואל אותם, תגידי את האמת. מה יש לו ביד, בכיס? תגידו לי. אז הוא אומר להם, והם לא שומעים, אז הוא אומר לו, תרים, יש לך בכיס שעון ביד שלך? אומר, כן, תוציא. באמת, היה ככה, היה שעון. היה עוד בן אדם, אומר לו, תגיד לי אתה, תגיד לי מה יש לפלוני בכיס? יש לו מפתחות כאלה וכאלה וכאלה. אומר, ככה יש לך? כן. טוב, ככה הוא בודק כמה פעמים,
עכשיו אומר להם, אני רוצה, משביע אתכם שתגידו לי איפה קראו לה לבחורה דפנה. דפנה קרמון, חיפה. תראו לי מה קרה ברגע שיצא מהמים בליל שבת. הילד מסתכל, רואה מכונית, איזו בחורה עומדת, מישהו פותח את החלון, מדבר איתה, והיא נכנסת לאוטו. טוב. אומר, מה אומרים לילד, תראה, מה המספר של המכונית? אומר להם את המספר, באותו רגע הרב גרוסמן מתקשר למשטרה. אומר, המספר כך וכך וכך, תמצאו לי. הוא אומר, אין מספר כזה. עוד הפעם, תחזור על המספר, חוזר. אין מספר כזה. בקיצור, הרב גרוסמן מקליט את כל המהלך. טוב, תגיד לנו איפה נמצאת. היא אומרת עכשיו, היא קשורה בחורשה של עצים, היא חיה, היא עדיין חיה. רואים אותה מדברת. אומר, מה שאני יכול להגיד לכם עכשיו, הבחורה חיה היא בסכנה גדולה, בידיים שרוצים להרוג אותה, קשרו אותה על העצים, ואנחנו לא יודעים מה להגיד לכם. זה, בין העצים, זה מה שיש לנו מסר. לא עבר זמן, מצאו הבחורה שמה מתה, בערי הכרמל, בחורשות של הכרמל, אומר, ממש, פלא פלאות, איך שהם ידעו, ובסוף הילד לא היה לקרוא את המספר, אחד המספרים, לא ידע לקרוא אותו. אבל זה מה שיש. והכל עילת העילות וסיבת הסיבות. אבל אתה רואה, מלאכים, הוא מדבר איתם. כן, זה ככה, זה... וראינו איתו הרבה מעשיות כאלה עם הרב, רבי מכלוף, שהיו הולכים אליו, והיה איזה עניינים, היה מטפל. יודע את העניינים וישר הוא מדבר. פה אתה רואה, שלח מלאכים ממש. מי הם אומרים רבותינו? מיכאל, מלכיאל, שנדיאל. כל בוקר שאנחנו אומרים, עזרת אבותינו, מכוונים עליהם. למה? עזרת זה גימטריה, מיכאל, מלכיאל, שנדיאל. זה הראשי תיבות האלה של המלאכים. יש אומרים ממש, זה 380 מלאכים, ממש, ממשים. למה יעקב, הוא היה לו 400 איש איתו. יעקב היה סך הכל, הוא היה ועוד נשה ועוד זה היה 21 איש. בשביל להגיע ל-401, היה צריך מלאכים כמניין, שיהיה... יש אומרים מה ששלח, מלאכים לפניו, בזוהר כתוב, הלוא הוא איך צריך להשתחוות. לעשו, עד לשתו עד אחים, הוא אומר מה, נשתחווה לרשע הזה? לכן שם מחיצה של מלאכים. יש פעמים שמותר להשתחוות למלאכים, אסור להשתחוות למלאכים, רק לבורא עולם. אבל בשביל להינצל מדבר כזה, ראינו אצל יהושע. טוב, העיקר, מהפרשה הזאת אומרים רבותינו, לומדים כולם, ככה כותב הרמב"ן, יש בשליחות הזאת ששלח יעקב רמז לדורות. כי כל מה שירע לאבינו יעקב עם עשיו אחיו, תמיד יהיה עם עם ישראל ובני עשיו. וצריך לאחוז בדרכו של יעקב. ככה כותב הרמב"ן, שנזמין עצמנו בהנהגתו מול בני עשיו, המרעים לנו לשלושה דברים: תפילה, דורון ומלחמה, להינצל ממנו. וזה מה שגם כמו שכותב במדרש, רבנו הקדוש נהג לקרוא פרשת וישלח קודם שהלך אל הקיסר. הייתה קבלה בידם, כך כותב הרמב"ן, שפרשת זאת של גלות היא פרשה של גלות. על ידי הקריאה הזו ילמד האדם עצה איך להתנהג כיושב בחברת הגויים. גם כשחזר יעקב אבינו, הלוא הוא סירב להתלוות בדרך עם עבדיו, סירב להתלוות ליעקב. אותו דבר רבנו הקדוש לא רצה להתלוות הרומאים בשום אופן.
וכתוב שפעם אחת שרבנו הקדוש נפגש עם הקיסר, שכח לקרוא פרשת וישלח, ואז הסכים להתלוות לביתו עם עבדי הקיסר. הלא הגיע לעכו, היה צריך למכור את הסוס שלו ואת המעיל כדי לשחד אותם, עד כדי כך. זה לא פשוט. לכן צריך, הלא ידוע שכשבגין הוא רצה להיפגש עם ג'ימי קרטר בזמנו בשביל סוריה, יש לו סודות, דיווחים בסודות איך מה יש לו לדבר עם ג'ימי קרטר בשביל סוריה, לדבר איתו על זה שהוא רוצה אישורים על כל דבר. אז בא לרב שך, אמר לו הרב שך, תקרא את פרשת וישלח, מה שכתוב פה, את הקטע הזה של וישלח יעקב מלאכים, וכמו שכתוב שם, כך תתנהג. וכך הוא עשה. הוא היה במטוס, את הספר, את פרשת וישלח, הוא שכח פה. ואז הוא שואל במטוס, למי יש לו חומש וישלח? ואז הביאו לו, וקרא את זה איתם, מילה במילה. ועוד הפעם. ואז הוא נפגש, את ג'ימי קרטר קראו לו, נכון? הוא נפגש איתו, והיה הצלחה גדולה. ככה אמר לו הרב שך, בזמנו. תמיד, שהיה בעיות, למשל בפולין, עם היהודים רצו לגרש אותם, באו לחפץ חיים, העסקנים, אמרו לו, איך נעשה, כבוד הרב? אמר, כתוב, תנו שוחד. איך כתוב אצל יעקב אבינו? ויקע בידו מנחה, מן הבא בידו מנחה לעשו אחיו, עזים 200, תיישים 20, רחלים 200, צריך לתת שוחד. אז אמר להם, מה אתם רוצים לתת לו? אמרו לו, אנחנו ניתן לו 1,000 רובל. אמר, בסדר. איך תיתנו לו את זה? ניתן לו צ'ק בנקאי. לא. תעשו את זה מאות, 100 רובל, עוד 100 רובל, עוד, שיראה הרבה. ככה, אלא מה? אומר, ורווח תשימו בין עדר ובין עדר. למה שהעין שלו, של התמע הזה, שיהיה לו. וככה הצליחו. בכן אתה רואה הרבה. הפריצים, היה להם בעיות לעם ישראל עם הפריצים. הוא אומר, כן, תתנו לו שוחד. הכל יסתדר. תנו לו 1,000 רובל, תנו לו קצת משהו, זה הכל מסתדר יפה. היה הרבי מפונוביץ'. הוא היה ברכבת, והיה איתו הרבה כסף של ישיבת פונוביץ'. מהעשירים, היה לו תיק, עקבו אחריו הכושים, ורצו לשלוט אותו. עכשיו, מה הוא יעשה? הוא מרגיש את העסק. אבל איך הוא ינצל מהם? איך הוא יעשה להם? טוב, מפה לשם, בא לו בראש רעיון, לפני שהם מדברים איתו, כתב להם פתק. אולי אתם מכירים הרחוב הזה והזה? אמרו לו, כן רבי. אמרו, זה סוכר. בוא, בבקשה. צלצלו בפעמון, אמרו, אחרי איזה תחנה 2, אמרו לו, רבי, זה כאן. בוא תרד איתנו, נראה לך את הבית. אומר, בבקשה, תרדו. כיבד אותם לרדת, והוא הפיל מעצמו איזה, כאילו נפל לו איזה משהו, והוא מתכופף להריב, והתעכב, בינתיים הרכבת סגר את הדלתות ונסע. והצדיק ניצל. אתה מבין, זה הכל בחוכמה. איך אמר להם, מאיפה למדת את זה? הוא אומר, למדתי, ויעבור אדוני לפני עבדו, ואדוני התנהלה לי איתי, תלך אתה, ואני אבוא, לך יאללה ברע. יודע איך לשלוח אותם. היה בזמן הרב מבריסק, ורצו לסגור את התלמוד תורה בבריסק. אלה תלמוד תורה של ילדים. מה זה תלמוד תורה? איזה לימודים, איזה... לא יכלו לראות את זה הגויים. ועלה איזה מושל אחד, אומרים שהוא לא לוקח שוחד, לא כלום. נתן צו סגירה, באו לרב מבריסק, אמרו לו, מה נעשה? הוא לא רוצה שוחד. הוא אומר,
אומרת, אני אתן לו, תעזבו אותי. טוב, קבעו פגישה, היה חודש תמוז. בא הרב מבריסק, מה זה הביא איתו? מה זה מעילים, מגפיים, מטריה, כל הגשם. אבל מה זה כאילו יורד שלג. הוא לא ראה אף פעם את הרב מבריסק, אבל הוא שמע עליו שהוא גאון אדיר. אומר לו, משה, אומר לו, תשמע, כבודו לא מרגיש טוב? הבאת איתך מעילים, צעיפים, מטריות. אומר לו, סבתא שלי באה אליי בחלום ואומרת לי שהיום משתנה כל מזג האוויר, ירד גשמים חזקים מאוד, היום משתנה מזג האוויר, ירד גשמים. מה? אתה מאמין לדבר הזה? איזה, תראה שמש לוהטת, תראה איזה אוויר. מה אתה אומר, סבתא שלך באה אליך, בשביל זה הבאת כל המעילים האלה במעיל גשם, במטריות, ומה לא הבאת איתך? אומר, אני מתערב איתך. מה זה? אני אתן לך 1,000 רובל אם לא ירד גשם. חייב לרדת גשם. אם ירד גשם אתה תתן לי 10 רובל. אתה מוכן? אומר, בטח אני מוכן. טוב. הרבי מבריסק יצא, אומר, אבל תדע לך, מה עם התלמוד תורה? אומר, לא, מה זה קשור לתלמוד תורה? אבל לא דיברנו את העיקר. אומר, אתה תראה שירד גשם. הוא כל הזמן העיניים שלו לראות, יורד גשם, יורד גשם, בסוף לא ילד. מחרת בא הרבי מבריסק, אומר, תראה, היה לי טעות, מה אני אגיד לך? אני לא יודע מה קרה, אבל חוב זה חוב. קבעתי איתך 1,000 רובל, הנה המעטפה. אומר, לא, אני רק צחקתי, מה, אני אקח את זה? אומר לו, אף אחד לא שם לב, אין פה אף אחד, אין מצלמות, הוא לקח ספר 1,000 רובל, ויצא, אומר לו, אבל תשמע, עכשיו, כן, תשים לב על התלמוד תורה, דחילק. וזהו, ויצא. תלמוד תורה זה לא נסגר, אף אחד לא נגע בו. למה? שוחד! איך גמרו עם עשיו? ככה זה הולך, זרע עמלק. זה ככה, מה שאפשר לגמור בכספים, זה הכי טוב. זה הכי טוב. אבל מה אומר לו? זה, כשהלך לו מלאכים, עכשיו, אומר לו, תשמע. ויצב אותם לאמור, כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, אם לבן גרתי, ואיחר עדת ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושבחה. אומר רב שמעון בר יוחאי, אם לבן גרתי רש"י מביא בתרי"ג מצוות שמרתי. אומר, אתה חושב, הייתי 20 שנה בבית של לבן, אני למדתי מהמעשים שלו בחלומות בלילה. ואם תאמר איך זה יכול להיות, אדם היה בבית של רשע כזה גדול 20 שנה, זה יכול להיות לא ללמוד ממעשיו? זה הסירחון נדבק. אומר לא. ויהי לי שור וחמור. לבן והמשפחה שלו בשבילי היו כמו שור, חמור. אדם נמצא בתוך רוחבה של שברים וחמורים, האם הוא לא עושה מה? הוא נמצא עם זה, פתאום רואה אותו בחוץ עושה מה? לא. הוא יודע, הוא בן אדם, אלה שברים וחמורים, אלה היו לי כמו שור וחמור. ותדע לך, אני לא למדתי ממנו, אלא מה? תרי"ג מצוות שאמרתי. אם אדם, אומר בהרחוב, אם אדם משקיים כל תרי"ג מצוות כנגד רמה חברה ושסה גידה, אי אפשר לגוע בו לרעה. הוא גיבור שבגיבורים. המצוות מגינות. אם לבן גרתי בתרי"ג מצוות שמרתי, בעוד איך שמרתי? אני היה לי קשה, ניסיונות, מרר לי את החיים. הייתי ביום אחרי נחורה בקרב בלילה, שמרתי על כל מצוות השם, לא, בחשק, בהתלהבות, הכל עשיתי, הכל. ולכן אתה לא תוכל לגוע בי בשום אופן. לכן תורה, ואפילו נתרג מצוות, תורה ציווה לנו משה, תורה
כמטריה 611. אם מה שנאמר בפרק גבורה, אנוכי השם אלוהיך ולא אליך, 600, רבותינו ככה דרשו, שיש 613 תרי"ג מצוות. וזה המצוות האלה, הם מגינים. ואומר, ולא תדע לך, עם לבן אני גרתי בבית. אתה יודע מה זה אומר המילים האלה? המילים האלה אומרים, מי שהיה שומע את שם הלבן, רק יודע, לבן עובר ברחוב הזה, בורח כמה רחובות קדימה. לא רוצה לראות, לא רוצה להסתכל. מחשף, רע מעללים, כולו נוכל, שקרן, גנב ואלים, ראש המאפיה בעליונים ובתחתונים. אתה, מי רוצה להתעסק איתו? אתה בעצמך, עשיו. אם אתה תראה לבן, אתה בורח. אומר לו, אדוני, אני גרתי איתו 20 שנה. יחל עליי. ניסה ארמי עובד אבי. רצה לאבד מן העולם. הצליח? לא. אתה, טיפש אחד. אתה רוצה להתקרב איתי? כל הכוחות הטומאה שלו היו בידי כחומר ביד היוצר. אתה יודע את זה? ויהי לי שור וחמור. כל אלה כוחות טומאה, כך אומר הזוהר. השור והחמור שלו וכל הכוחות טומאה היו בידי כחומר ביד היוצר. אני עשיתי אותם אפר. מה אתה בא? אתה טיפש? אתה מביא את הסמ"ם, אתה חושב שזה יעזור לך? הם כל היום היו מסתובבים לפניי. לבן הביא אותם כבר. הכל הביא לפניי. שום דבר לא עזר לו. אתה רוצה לבוא להילחם בי? מה זה מילים נתנו? וזה אומר זה רבי שמעון בר יוחאי, תראו את הזוהר. מילים חזקות. תראו בדף ט"ו, תדלגו דף אחד. זה הכל משהו חזק, אבל אני רוצה לבוא לעיקר. אמר רבי יהודה, מה חמה יעקב דשדר לי לעשיו אם נבר גרתי? מה זה יעזור? וכי מה אבי בשעותה דעשיו מלדה? מה זה עושה? אלא לבן ארמי קלה הזיל בעלמה. דלעבר ברנש דשתזיב מיני. הקול שלו הולך בכל העולם. לא היה בן אדם שיכול להינצל ממנו. דואבה חרש בחרשין ורע בקוסמין. הוא היה הכי גדול במחשב הכי גדול. האדמו"ר של המחשבים. מי יכול? באבוידי בעור הבא. ובעור אבוידי בלעם. הוא היה אבא של בעור, ובעור אבא של בלעם. דכתיב בלעם בן בעור הקוסם. ולבן חכם בחרשין וקוסמין יתיר מכל הוא. ואם כל דע, לא יכיל ביעקב. באה לעובדה ליעקב בכמה זיינין. רצה לאבד את יעקב. ארמי עובד עמי. לא הצליח, איפה? אז הוא אומר לו לעשיו, אתה? עם לבן גרתי. אמר רבי אבא כולה עלמא אבו יד ידי לבן עבר רק חכמים וחרשין. ומה דבעי לעובדה בחרשו לא ישתזיב מיני. את מי שהוא רוצה לאבד בכשפים שלו, לא ניצל ממנו. וכל מה ידע בלעם מיני הרבה. כל מה שידע בלעם היה מלבן. וכתיב בבלעם כי ידעתי את אשר תברך ממורך ואשר תאור תואר וכולי אבא והוא מסתפה מלבן ומחרשוי מילה קדמה עד שדר יעקב לעשיו. מה אמר לו דבר ראשון שולח לו? אם לבן גרתי. אדוני, אני גרתי איתו 20 שנה, לא יכול להזיק לי. אם תגיד שנה הייתי איתו, העברתי, לא. ויתאמה דזער הבא, ירח או שתה חודש שנה, למה אחי? אלא ביחרד עתה 20 שנים התאחרת אמה. ויתאמה דלא סליק בידי כלום. לא הצלחתי, ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד. אומר, טרן גזרי דינין, אומר זה כוחות הזכר והנקבה של הקליפה. אני שולט עליהם כפויים תחת ידי. הוא אומר, כשאלה הקליפות מתחברות, דקה מתחברן תרביו כחדה, לא מתחברן אלא לבשה עלמה, לעשות רע בעולם. וגם כך כתיב לו תחת ראש ובשור ובחמור יחדיו. תראה מה זה.
צאן ועבד לשמך, אילו כתרת תעד קטל קודשא בריך הוא במצרים, בכור בהמה, בכור שבי, בכור שמך. מיד מסתפא הבא עשיו בנפק לקדמותה, ותחו להבה מיעקב כמה דהבה ליעקב מעשיו. היה לו פחד נורא. משל למה הדבר דומה? לברנש דהבה אזיל באוחה. עד דהבה אזיל שמע אחת ליסטים, דהבה חמן באוחה, שמע איזה ליסטים מתחבא, פגע בברנש אחרה. אמר ממן אנט? אמר להם מפלוני לגיון ענה, אני מפלוני, מאנשי אותו לגיון שנקרא עשיו, אני שרו של עשיו. אמר לי סתה לך מגבי דכל מן דקריב בידי חד חביה ענה מייתה וקטילה, יש לי איזה נחש שאני מביא הורג אותו. אז זה להוא ברנש להוא לגיון, אמר לי אחד ברנש אתם כל מן דקריב בידי נשכי חד חביה מאית, שמעו לגיון ודחיל. אמר יהוד דאזי לקובלה, יותר טוב אני אתפייס איתו. עד החמה להוא ברנש אמר ויידה שתייכתי לעיני ההוא לגיון שרי סגיד וקרא לקובלה. בוא נראה עכשיו מה עשה לו, פלא פלאות. וירא יעקב מאוד ויצר לו, בוא נראה, פלא פלאות. אז העיקר שביצב אותם לאמור, כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב. פלא פלאות. אז זה הכניף לו. יעקב ידע יותר טוב שאיך אמא רוצה שהכל ילך קודם כל בחוכמה. להפחיד אותו זה טוב, אמרנו לו, וזה דברים אמיתיים, זה לא צחוק, זה כל העולם יודע. אבל ובכל זאת פחד יעקב. למה אמא אמרה למה אשקל גם שניכם יום אחד? ברגע יעקב אבינו יודע, ברגע שהוא יהרוג את עשיו באותו יום, גם אמא נבעה ששניהם ימותו ביום אחד. לכן כמו שהיה, זה לא פשוט עכשיו להרוג אותו, אבל צריך להוריד לו את כל הטומאה ואת כל הראשים שלו, את כל האנשים מסביבו, לבודד אותו ולהפוך אותו לאוהב משונא, וככה נצליח קצת כמה שאפשר להעביר את הזמן. זה עיקר. האמת שיעקב אבינו לא מפחד מעשיו בכלל. מי זה? בשום דבר. יעקב אבינו היה גיבור שאין כמותו בעולם. ויגל את האבן מן פיה, צריכים לאסף כל העדרים. יעקב אבינו הוציא את האבן כמו פקק. מי שהיה בא לפניו, היה יעקב אבינו ממסמס אותו. זה לא... כשצריך לתת, הוא יודע לתת. ויש לו כל הכוחות הקדושה איתו. והוא שמור. אבל יעקב אבינו, כל מה שהוא התפלל לקדוש ברוך הוא והתחנן ועשה, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, זה כל זה בשידורות הבאים. דבר ראשון, הוא לא רצה לתקוע בעשיו, בשביל שלא רוצה שיקרה משהו גם לא. הוא יודע ברגע שילך, כמו נבואת רבקה, כמו שהיה מסופר במלך צרפת, חמובדיה תמיד היה מספר את זה. מלך צרפת היה לי יועץ, חכם חרשים, חכם, מה זה יהודי? חכם בהצטגננות, משהו פלאות. יום אחד, המלך הזה נהפך עליו, על היהודי. וירצו לו הקומרים וזה, כולם פיתו אותו, אמרו, אתה חייב להרוג אותו. אז נפגש איתו בשביל לטפל בו עכשיו. אומר לו, תגיד לי, אם אתה יודע בכוכבים, אתה רואה מה צפוי לך? זה הבין מה קורה. ואז מתחיל להסתכל, אומר לו, תראה, תגיד לי מתי יום אותך. והוא מתחיל לעשות, הוא רואה בכוכבים ככה וככה וככה, והתחיל, הפנים שלו נשתנו, נהיה חיוור. אומר לו, אדוני המלך, אני לא דואג על עצמי, אבל אני רואה ברגע שהוא ילך, יום אחרי זה המלך הולך. כי זה המטרה. זה המלך שמע את זה, שם עליו משמר, להגן עליו. אתה מבין? החוכמה תחיה בעליה. רבקה נתבעה שיעקב ועשיו ימותו ביום אחד. למה אשקל גם שניהם יום אחד? לכן
וירא יעקב שמא יהרג ושמא יהרוג אחרים. רבותינו אמרו אחרים זה רבי מאיר בעל הנס, ידע שגם מעשיו צריך לצאת ממנו נירון קיסר, רבי מאיר בעל הנס, איש. אז לכן יעקב אבינו הוא בחוכמה, כל בחוכמה עליונה, איך לעשות ואיך להיפגש. איך אמר והיה המחנה הנשאר לפלטה גדולה. פלא פלאות, פלא פלאות. איך אומר, קטונתי מכל החסדים, מכל האמת אשר עשית עבד עבדיך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה, ואתה הייתי שני מחנות, הצילני לה מיד אחי מיד עשיו. קודם כל רוצה להגיד לכם שכתוב באלקוט שמעוני, מה זה במקלי עברתי את הירדן? אומר מה שהיה ביד יעקב אבינו, עכשיו המקל הזה הוא המטה שהיה ביד יהודה, הוא היה ביד אהרון, הוא היה ביד משה, הוא היה ביד דוד, הוא היה ביד מלך המשיח. הוא פלא פלאות, זה המטה של יעקב. מה לא עשה בו אהרון, משה, במטה הזה? בדעתיד הוא יהיה בידו של מלך המשיח. עכשיו זהו יעקב אבינו, הוא גיבור מלחמה. מה הוא פחד ממנו? מעשיו? אין כל התפילות וכל הצילני הנה מיד אחי מיד עשיו, כל זה היה לדור שלנו. הוא אומר יעקב, אני לא צריך את זה לעכשיו, עכשיו אני יכול לטפל בו, אבל זו הזדמנות עכשיו לבקש מהקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לי ושמרתיך בכל אשר תלך. הקדוש ברוך הוא הבטיח לי שהכל יהיה בסדר, אבל הוא מתחנן, מה יש לך? הקדוש ברוך הוא הבטיח לך, הוא יודע את העבודה. הוא מתחנן את התפילות האלה לדור האחרון של בניו. יבואו רשעים ארורים שירצו לפגוע בעם ישראל, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. לא היה בעיר אחד, היו זקוקים לרופא והיו כולם מתים, לא היה רופא שירפא אותם מאיזה מחלה. הגיע לשם איזה אחד ידיד של איזה רופא גדול, ראה ככה המצב, עשה את עצמו חולה. משפחה שלו ישר הזיקו את הרופא. הרופא בודק אותו, אומר מה ענדו כלום. אמר לו תחילק בינתיים תרפא את כל אלה, תדאג פה שיהיה רפואה. אומר זהו יעקב אבינו לא צריך של עצמו, אבל הוא ראה את הדורות, לכן הוא מתפלל הצילני הנה מיד אחי מיד עשיו. דבר ראשון, מה זה מיד אחי? מיד אחי מיד עשיו, הוא אחי הוא עשיו. מה זה מיד אחי? יש פה כמה דברים נפלאים מאוד. דבר ראשון, צריך לדעת, זה מה שקורה. ידע יעקב שההתקרבות שלו עם האח הרשע זה גדול ומסוכן. נכון, עכשיו הוא יעשה איתו כאילו אוהב, אבל הוא עושה את עצמו אוהב, אבל הוא יודע שאם לא בכוח הזרוע, אם לא בכוח זה במוח. אין כוח על עם ישראל בכוח, הם יש להם כוח, כשהוא עוזר להם. אבל מה? הם יודעים, אם מפילים את עם ישראל בקדושה, בתורה, במצוות, אפשר לגוע בהם. הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. אם כל יעקב, ידיים של עשיו שולטות. הם יודעים את הדבר הזה. כל זמן שעם ישראל חזקים, מה הם עושים? אומר, עשיו הרשע מבקש, הוא לא מצליח, אבל הוא רוצה לקחת את הנשמה. הוא יודע, זה העיקר. מה עושים? פיתויים. אהבה, כמו שהיה בזמן היוונים. להחטיא עם ישראל, מביא מתנות, אופנה חדשה, פלאפונים, אינטרנט. אתה מבין? יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני התנהלה לי איתי. אומר לו, תלך. אל תלך איתי. אדוני יודע כי הילדים רכים, והצאן והבקר ענות עליי. דחילק. יעקב אבינו יודע להפריד את זה. אומר לו, תלך, לא רוצה. לא, זה הצילני הנה מיד אחי, מיד עשיו. לפעמים הוא מתנהג בתור אח. יכול לבוא בתור אח. ואני אעשה לכם איזה רחוב אגריפס. תן לכם מתנות. ליל שישי, מוצאי שבת, ברחובות, אשים לכם מזללות, תן לכם כל מיני פיתויים. אוי ואבוי, זה מוריד לשאול. זה העצה של עשיו, זה עצה לא טובה.
זה יכול להוריד הפיתויים והמסדרות וכל הדברים האלה והפלאפונים הטמאים, זה מוריד את ישראל לשאול תחתית. רק זה צריך להיזהר, מאוד מאוד. זה אחד. רבותינו אמרו גם כן, זה הרשע הזה, מה עשה? עשיו הרשע. הוא ראה מה עשה יעקב, איך הלך לחרן, הלך להביא ילדים, ומי יודע מה הוא יצליח נגדם. רבותינו אמרו, לקח אישה אחת מרשעת מספר אחד. אמר לה, תשמעי, מה שאני רק רוצה, להביא ילד, שהוא יהיה השטן של יעקב. זה הכל. וקרא לו אחי. קרא לו לילד הזה אחי. למה? שכל הזמן יהיה לו נגד פניו האח, שיודע איך להילחם בו. לימד אותו, ולכן אומר יעקב, הצילני נא מיד אחי. זה הילד הזה הרשע המרושע, שגידל אותו. עשה לשם ייחוד קודש בריך ושכינתא לפני כן. איי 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 איי. מיד עשיו. זה השם יצילנו. השם יצילנו. ואז יעקב אבינו הולך להיפגש איתו, אין מה לעשות, עכשיו צריך פגישה. ויקח בידו מנחה. בכלל, מה זה בידו מנחה? מן הבא בידו. הפצון לא רצה ללכת. כולם היו מגולגלים בהם נשמות קדושות. אני לא רוצה ללכת לעשיו. היו בוכים הצאן. יעקב, יעקב, עזוב אותנו, לא! מה נעשה אצל עשיו? רק אלה שהיו נשמות של רשעים, כל מיני, לא רוצה להגיד לכם את השמות, כן? אמרו, אנחנו מוכנים. למה לא להיות עם עשיו? שמה. כמו שהיה אצל אליהו ונביא הבעל עם הזה, אוי ואבוי. דווקא כתוב במדרש שלעתיד לבוא יצטרך עשיו להחזיר ליעקב כל הצאן שהוא לקח. לכן נתנו גם זכרים גם נקבות. בינתיים הם עושים פעולות, כל זה יצטרך לקבל אותה בחזרה יעקב, איך נקריב קורבנות. עוד מעט, עוד מעט. גם כתוב שנתן להם שמות הקודש יעקב אבינו, כדבר הזה תדברון אל עשיו במוצאכם אותו. יש שמות הקודש שנתן להם, שאיך נטפל בו בעשיו, לא סתם. גם כתוב במעשה הגדולים, יעקב העביר את משפחתו את הנחל, אחר כך חזר, כשחזר שכח פחים קטנים. באותה שעה, כתוב במדרש, ראה יעקב את המלאך, שרו של עשיו, נברא מכיבוד אב האם שלו. זה הסמ"ם הזה. ויעקב אבינו ברכו, מה שלום כבודו? ראה אותו. ידע שם המלאך, ואז שם אצבעו על הארץ ותגעש, יצא ממנה אש, המלאך הזה. מה זה התחיל להפחיד את יעקב? אמר לו, אתה מפחיד אותי בזה? אני לא מפחד מהאש. אתה יודע שזקני, אברהם אבינו ניצל מהאש. איך כתוב בית יוסף לאהבה? אתה רואה את יוסף? חבל לך על הזמן. ויאבק ישימו עד עלות השחר. רבותינו אמרו, היה לו ליעקב אבינו חרב מיוחדת, שהייתה של מתושלח, שנתנו לו אותה מן השמיים. היה חקוק עליה השם המפורש. במותו נתנה לנוח. עד אברהם, אברהם נתנה ליצחק, יצחק נתנה ליעקב. מתי? שהלך לפדן ארם, ללבן. אמר לו, זה חרב מצילה מן המזיקים. ברגע שיש מזיק, רק הוא רואה את החרב והוא הולך. ואז הוציא יעקב את החרב הזאת. רק ראה את זה, לא היה לו מה לעשות. לכן כתוב, מה שאמר יעקב על שכם, אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. איזה חרב יש לו? איזה קשת? זה החרב. בזהו אי אפשר לזוז ממנו. זה פלא פלאות. ראינו איך שיעקב אבינו עכשיו הוא חזר על פחים קטנים. אתם יודעים מה זה הפחים הקטנים? הוא
כשישן, אז היה לו פח, מהשמיים ירד לו פח של שמן, וממנו הוא יצק על המצבה, ומזה משכו את כל כלי המקדש דרך אגב, וזה כולו שלם עד שבוא מלך המשיח. כשהוא ירד ללבן, בדרך שלו חיבה אותו בארץ ישראל באיזה מקום. עכשיו, כשהוא עבר את נחל יבוק, שכח את הפח השמן הזה, הלך לחזור עליו להביא אותו. ואז, עכשיו שחזר אצל פחים קטנים, אז בא מלאך ולהילחם בו. רבותינו אמרו, כל זה היה טובה גדולה ליעקב. למה? תארו לכם, יעקב אבינו דמות של אדם הראשון, יפה תואר שאין כמותו. מה אז הוא יצא מבית לבן? איזה בגד תפרו לו האימהות, מה זה בגד של מלכות, איזה מטה היה לו של מלך המשיח שיהיה, שלקח אותו מאבותיו, זה בא מן השמיים, מטה של פלאות, והכל היה זוהר. יעקב אבינו, מה זה דקנה קדישה, מה זה אור, היה זקן שחור, גבר בגוברין. יעקב אבינו קבוע, יפה תואר. ואז בא המלאך להילחם בו, והוא נאבק עם המלאך, הוא יכל עליו, ניצח אותו, אבל בינתיים ביאבק איש עמו, העלו עפר. יעקב אבינו צריך תכף להתפגש עם עשיו, עכשיו נאבק עם המלאך הזה, נהיה צולע על ירחו. למה? הוא פיגש לפגוע ביעקב, לא הצליח. בשום מקום, כל מלאך יש לו איזה גיד או עבר שהוא ממונה עליו. זה סמ"ם ממונה על גיד הנשה, אבל זה לא חוכמה שיפגע בגיד הנשה, זה בזה תחת חסותו. איפה שהוא רוצה מחפש ביעקב אבינו לפגוע, לא מצליח. פה אין, לא מצליח לפגוע בו. מה יעשה? איך יפגע בו? בסוף לא היה ברירה, אומר מה יצא בכלום. הלוא יעקב אבינו להכניע את השר של עשיו, את השטר של המחירה של הבכורה, שם את זה בגיד הנשה. כל זה להכניע את עשיו, נתן לו שם המכה, והיה צולע על ירחו עד הבוקר. טוב, בינתיים כולו אבק, היה עייף, לא ישן כל הלילה. אתה רואה, כשראה אותו עשיו, אמר, חשבתי מה אני רואה? אני רואה זה חטייר, זה תשוש, זה צולע, זה תראה מה קורה לו. אמר, זה לא זה, מה אמרו לי עליו, מה זה יופי מלך ביופיו, איזה מלך, איזה בטיח. לכן כל זה הכל זה מן השמיים, כל זה מן השמיים, שיאבק איש עמו, זה הכל בשביל שיהיה כל הדבר הזה, זה פלא פלאות, פלא פלאות. ואז ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו. מה הוא חזר? אצל פחים קטנים. תראה דבר פלא פלאות יש פה. יעקב אבינו חזר אצל פחים קטנים, רצה להילחם בשר של עשיו. לא סתם הוא חזר, הוא ידע את העבודה. פחים קטנים זה ילטריה השטן, בדיוק. תעשו פחים, פי 80, חף 20, 100, 100 ויוד, 110, 150, נכון? פחים. קטנים, קוף 100. אחר כך תת זה 109, 159, 169, ועוד 40, 209, ו150, 359. השטן, 359, שטן. הלך אצל השטן. למה? לתפוס לו, בדיוק לעשות מלחמה איתו, שטן. פחים קטנים. מה הוא רוצה? ואז נלחם איתו, לא יכל עליו. מה רצה ממנו יעקב? הוא אומר, תשמע, אני לקחתי חודשים
ניסן, אייר, סיוון שלי. אתה לוקח תמוז, אב ואלול, תביא לי אותם חזרה. אומר לו, נלחם איתו, לקח לו את אלול. כנגד זה, יש בחודשי החורף, טבת בשבט. הוא רצה גם לקחת את טבת בשבט, גם לעשות באמצעות. את הטבת בשבט לקח לו. יעקב אבינו. זה פלא פלאות. מה בירך אותו? אומר, לא אעזובך כי אם ברכתני. אני רוצה טבת בשבט. טבת בשבט עולה יעקב ישראל. ואמר לו, בירך אותו, לא יעקב ימשובך כי אם ישראל. עכשיו נקרא יעקב ישראל. אם ברכתני, זה בדיוק גמטריה, שימו לב אחר כך, 723. גמטריה, טבת שבט. לא אעזובך, כי אם ברכתני, רק אם תיתני את טבת בשבט. אז אמר לו, לא יעקב יאמר שמך, כי אם ישראל, יעקב ישראל עולה גמטריה טבת בשבט. 723. בדיוק. לקח את זה יעקב. כל דבר יש בו סודות, לא סתם. העיקר, יש הרבה, זה עולם ומלואו. מה זה גיד אנשי הזה, ואיך יעקב אבינו, איך הוא הוריד את 7 ראשים, לבש רבותינו אמרו, כשנפגש עם עשיו, לבש התפילין, יש לה 7 אבבים. היה בא עשיו עם כוחות טומאה אדירים, מהם 7 שאין כמותם. היה 7 ראשים של טומאה, כל השתחוויה של יעקב היה מוריד לו כוח אחד, טומאה הכי גדול שיש. ברגע שהשתחווה יעקב. ולכן, כשבא עוד השתחוויה, לכן עשיו רץ אליו, חיבק אותו, שלא ישתחווה לו וישקרו, מהסוף להתחלה תקרא, ויאמר אחי קרא שמו יעקב ויעקבני. אפילו שנשק אותו, הכל שקר. העיקר, פחד, עוד רגע אחת הוא ימות. לכן ניגש אליו, בשביל שלא ישתחווה עוד השתחוויה אחת. אם היה יעקב אבינו משתחווה עוד אחד, היה גמר, מרקניע 7 כוחות של עשיו. לא היה לו בכלל מה לעשות. כמו לו הגמרא אומר, המגלה עמוקות, על הגמרא בקידושין, דף כ"ט, היה בבית מדרשו של אביי, הסתובב איזה מזיק. אם היה אנשים, כשנכנסו בבית המדרש 2 אנשים, אפילו אם היה זה באור היום, היו ניזוקין. עד שלא היה מניין ניזוקין. מה יעשו? יום אחד שמע אביי שהרווחה בר יעקב מגיע. ומה עשה? הכריז שאף אחד לא ייתן לו מקום איפה לישון, שיצטרך לישון בבית הכנסת, בבית המדרש. וכך היה, וואו. פתאום הוא רואה באמצע הלילה נחש עם 7 ראשים. ראשים אצלנו, סטרה אחרה, משהו שאין כמו זה בעולם. היה רווחה בר יעקב, מתפלל, מוריד ראש, ועוד ראש, ועד שחיסל אותו. אומר לו, בבוקר אומר, איך עשיתם דבר כזה? סכנת נפשות. שמתם אותי במקום של סכנה. אומר לו, ידענו שאתה צדיק, ואתה תתפלל לקדוש ברוך הוא, ותוריד כל הראשים האלה. זה פלא, רב החי בר יעקב. זה היה, יש בזה סוד. העיקר, בקיצור אני צריך להגיד לכם את זה, זה דבר מאוד חזק. יש פה הרבה דברים, איך רמז לו פה מלחמת יום הכיפורים, ראש הישיבה היה אומר, על הבן איש חי. הוא אומר, ניסע בין אליך ואליך לנגדיך, אני יודע כי הצאן והבקר הכות עליי, ותפקו מיום אחד, ומתו כל הצאן. אומר הבן איש חי, אומר רבי ראש הישיבה, תסתכלו מה אומר הבן איש חי. יום אחד זה יום הכיפורים. יום אחד ומיוחד בשנה. יהיה מלחמה ביום הכיפורים, וינסה עשיו לחלות הרבה מעם ישראל. ואלה הסורים האלה, שהם כוחות של עמלק. והנה, היום נתבשרנו, נפל הסטרה החרה הגדול הזה. בדיוק זה בפרשה. אבל כשיעקב אבינו עכשיו רואה כשעשיו הרשע הזה נפגש עם יעקב אבינו, אומר לו, חביבי,
מה לך כל המחנה הזה שפגשתי? אומר לי, מצוחן בעיניך. אומר לו, אבל תראה, חביבי, מה זה המחנה הגדול הזה? צאן, בקר, טוב, אבל אני רואה 4 אנשים הכי יפות בעולם. 12 ילדים, כל אחד גבר בגובלין. וכל אחד כבר התחיל להביא ילדים. מה זה? אומר לו, הילדים אשר חנן אלוהים בעוד עבדיך. אדוני, קודם כל הילדים, אומר בן איש חי, חמסה בעינק, אמרנו. מה? יעני מה? אומר לו, תשמע, אני, כל זה לכבוד השם. אני צריך לקיים מצוות השם, אני חייב להביא ילדים. הלכתי להתחתן עם רחל. עבדתי את הלבן הערמי הזה 7 שנים בשביל רחל. הרשע הזה רימה אותי. הביא לי את לאה, כל זה מהשמיים. לאה הביאה לי ילדים. אחר כך הרמאי נתן לי גם את רחל. וכשהביא לי את לאה בשביל להראות את הרמאות שלו, הביא לי את השפחה הקטנה, את זלפלה, הקטנטונת. זה מתאימה לרחל, לא פה. אחר כך לקחתי את לאה, הביא לי את בלהה. מה זה? אני הלכתי להתחתן עם 4 אנשים, רציתי אחת. מה השמיים הביאו אותם? מה זה? אני צריך להביא ילדים, לקיים מצוות השם. זה הכל. בכל אחד קיימתי עליו מצוות השם. הילדים אשר חנן, חלן, עידן נר. כולם באו במצוות. הכל מצוות. הכל אני רק עושה מצוות. אני הולך בדרך השם, השם נתן לי, למה? זה צריך לצורך, איך אני אלמד תורה, איך אני אעבוד את השם, איך אני אעשה. צריך פרנוסה, וצריך ילדים, אני צריך ללמד אותם תורה, אני צריך לחנך אותם, להדיח אותם בדרך השם. איך נבנה את עם ישראל שהורידו לך את הראש מחר? חייב. אומר לו, אבל אתה לקחת העולם הבא, מאיפה בא לך כל... אומר, אני מסביר לך, זה עולם הבא, זה לא עולם הזה. זה, מה נעשה? חייב. אומר, אתה יודע מה, אני חייב לבוא, לראות מה הולך בבית שלך. אומר, אתה יכול לבוא. שיזדמן לך, תכנס, אומר, טוב, אני בא. יום אחד הגיע לבית של יעקב, אבל למזלו זה היה ליל הסדר. מה זה? הוא רואה מה זה אוהל של יעקב, איזה מעוטר, איזה ריחות גן עדן. מה זה שולחן? אתה יודע מה זה? 12 ילדים עם נכדים, ונשים, כל אחד עם אשתו. ורואה שולחן. עכשיו, זה 12, יש פה 12 נשים, חוץ מהאימהות הקדושות, וזה, זה עוד עושה דגים, ודג כזה, ודג כזה, ודג כזה, כבשים, ומה לא עולה לסדר, איזה שירה, איזה זמרה, איזה אגדה. רואה את זה, יוצא לו הנשמה, איזה כלי כסף, איזה כלי זהב. אומר לו, מה זה? אומר לו, חג, היום זה ליל הסדר, יאי. מה? נכון? טוב, אני אבוא יום אחר. ביום אחר. רואה, מה זה? מה זה? היה חג הסוכות. מה זה סוכה? 7 ימים עכשיו, כמו שם הפסח, עכשיו 7 ימים סוכות, שמחת בית השואבה, איזה שמחות, איזה סוכה, איזה וואי וואי וואי. אומר לו, היום זה חג הסוכות. ויעקב נצח סוכותה, ויבנו בית, שמכנה עשה סוכות. חביבי. טוב. ביום אחר, מה היום? רואה גם כן, שבת. יום השביעי שבת, שישי שבת. הוא לוקח את יהודה, אומר לתחגידק, אני רוצה לדעת. הוא אומר, כל שבוע יש יום שבת, מיום שישי, עובדים לשבת, מכינים, אין עבודה. יום שבת, בשבת, זה אצל אבא, 3 סעודות, כיד המלך, איזה נרות שבת, איזה אורות, מה זה שולחן מלכים, לכבוד שבת, זה עולם הבא, מעין עולם הבא. אומר, טוב. הוא אומר, מה, כל שבוע יש לכם כזה? כן, שישי שבת, טוב, רושם לו. מה עוד יש לך? יש חג פסח, אתה יודע, בט"ו בניסן, טוב. מה עוד יש? חג סוכות. טוב, מה עוד? שבועות, רושם, חצי שנה חגים.
טוב, יאללה. ראש חודשים, ראש חודש, 12 ראשי חודשים, טוב. אומר, אני אבוא לא בתאריכים האלה. יום אחד בא, מה זה תזמורות, מה היום? אומר, יש חתונה לנכד. עכשיו 7 ימי משתה. אומר, טוב, אני אבוא ביום אחר, מה היום? ברית מילה. ביום אחר, מה היום? פדיון הבן. ביום אחר, מה היום? סיום מסכת בבא בתרא. מה זה מה היום? 176 דפים. מה קורה לך? עוד 10 ימים. סיום מסכת. מה היום? סיום הזוהר. יצא מהנשמה שלו. איפה מי שהולך בדרך השם? זה הכל הכי יפה שיש בעולם. הכי יפה. חיים הכי טובים בעולם. והכל על לימוד תורה, בשמחה, זה הכל בא לבד. כשאדם עוסק בתורה, זה הכל בא לבד. איזה יוסף הצדיק, איזה ערים, איזה שבטים, יש לאבא, שבניך כשתיני זיתים, איזה שבת שאדם עושה. זה חץ בעיני השטן. זה מכניע אותם למטה, את כל אויבינו וכל מבקשי רעתנו. זה הכוח שהנחיל לנו יעקב אבינו, שהולכים ושומרים את הקדושה, את הטהרה, את החלה, את הנר שבת, את הטהרה הקדושה. ואז בא בנים שלא ילכו חס ושלום להתעסק בסמים ובשטויות ובהבלי העולם, ואבא שלהם בוכה ואמא בוכה. אבל כשהולכים בדרך השם, אדם יושב בשולחן כזה שבת, אבא נותן מוסר בצורה כל כך יפה, מדבר כל כך יפה לילדים, ונותן להם מטעמים, ושר שירי שבת, משנה להם את המוח שלהם. יש ילדים טובים, אבל אם ההורים לא אכפת להם, והילד מה יעשה בבית בשבת? מה הוא יעשה? אוי ואבוי מה שקורה. חגים. אבל אם אדם הולך בדרך השם, הוא כל יום שמח. קם בבוקר, הולך להתפלל, הולך בפני כן למקווה, בוכה על גלות השכינה, מתפלל יפה, אחרי התפילה לומד משהו, הולך לבית, בדרכו לבית, קונה איזה תנור אחד, או פיתה יזדי, ומסדר כל כך יפה, אוכל בבית עם אשתו, ומסדר את הכל, בא בצהריים, אשתו מכינה לו לשבת חורשי סבזית. איך יעקב אבינו מעניין, הם אכלו גם כן בעשבים, לא? ככה הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, זה עשבים, זה חורשי סבזית, לא? כן, אוכלים עשבים, שמים בפנים קצת בשר, חושבים שזה כבר נהיה כל העולם עם העשבים האלה. ובולבולו, יש להם איזה מין, מה זה נקרא בולבולו? שבלולה. טוב, לא משנה. וחושבים זהו, זה לימון פרסי בפנים, וזה כל המעדן של כל העולם. אני לא יודע אם יעקב אבינו אכל את זה, יכול להיות. אכל קוסקוס יעקב אבינו. בסכסכתי מצרים ומצרים, שיהיה בעזרת השם בשורות טובות, ישועות גדולות, חיים טובים בעזרת השם, שיהיה לעם ישראל נחת, שמחת חיים, יראו נחת מהילדים שלהם, לגדל אותם לתורה, למצוות, למעשים טובים. לברך כל המאזינים, גם דרך הלוויין, גם דרך הרדיו מורשת, רדיו קול ברמה, 2000, הדרום, שמברך אותם בבריאות, בשמחה, בישועה, בחיים טובים, ויציל את עמו ישראל מכל אויבינו, מכל מבקשי רעתנו, תיפול עליהם אימתה בפחד, קרנם ומזלם של עם ישראל יעלה מעלה, וכל אויבינו ירפלו מטה, כמו שהיה אצל יעקב, איך נתן להם מכה בעזרת השם, ככה הקדוש ברוך הוא ישמיד כל אויבינו וכל מבקשי רעתנו, ויהיה עם ישראל מזלו למעלה, וכן יהי רצון ונאמר אמן.